מה קורה אחרי שיוצאים מדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה? חוזרים אחרי זה לחיים רגילים? זהו, הניתוק נעלם, ומה קורה אחרי? בדרך כלל, אחרי זה באות החרדות. אז למה יש חרדות אחרי שהעוצמה של הניתוק יורדת? אחרי שיוצאים מהניתוק, למה פתאום באות החרדות? מה הקשר? על זה אני הולכת לדבר בסרטון הבא, בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני ברדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. היום בסרטון אני הולכת לענות על השאלה על למה יש חרדות אחרי שהניתוק יורד, אחרי שעוצמת הניתוק יורדת פתאום באות החרדות. האם זה נורמלי? זה חלק מהתהליך? זה בסדר? זה אומר שהמצב שלי משתפר או מתדרדר? בכלל למה זה קורה? אז בואו נבין. דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה זה תחושה של ניתוק. ניתוק מעצמי או ניתוק מהמציאות. יש לזה כל מיני תסמינים, הסברתי על זה בסרטון אחר. מאיפה זה מגיע? אז קודם כל זה מגיע מעומס של הורמונים. יש יותר מדי הורמונים בגוף, וכתוצאה מחרדה מאוד מאוד גבוהה, מלחץ, מפחד, מסתברים הרבה הורמונים במערכת העצבים, וזה יוצר את תחושת הניתוק. זה בעצם מפעיל מנגנון במוח שמנתק אותנו. מנתק אותנו מכל מיני רגשות, ולכן אנחנו פתאום מרגישים מנותקים מעצמנו, מהסביבה, הכל נראה לנו זר, מוזר ומשונה. בעצם שהעודף של ההורמונים הזה, שדורש את הניתוק הזה, בעצם שהעודף ההורמונים הזה יורד, או מתאזן טיפה אפילו, הניתוק הזה נעלם. עכשיו הניתוק הזה מגן עלינו מתחושת החרדה. כשהניתוק הזה נעלם, אנחנו עשויים להרגיש חרדות. או התקפי חרדה שבאים והולכים, או חרדה כללית מתמשכת. אפשר לבדוק בערוץ שלי, יש לי סרטון שאני מדברת על זה, בעצם על חרדה כללית מתמשכת, שאנחנו כל הזמן מרגישים איזושהי מתיחות, חוסר שקט, כאילו משהו רע עומד לקרות. אבל אנחנו לא בהתקפי חרדה, אנחנו לא מרגישים את התסמינים של התקפי החרדה הקלאסית, הדפיקות לב, הזעה, כל זה, אלא אנחנו כל הזמן מרגישים איזשהו חוסר שקט כזה. החרדה המתמשכת הזאת, בעצם אם אנחנו נמשיך להישאר בחרדה המתמשכת ולא נוריד את העוצמות, כנראה שהניתוק שוב יחזור. אז בעצם הניתוק נגרם עקב חרדה מאוד מאוד גבוהה. ברוב הפעמים זה חרדה. אנשים אומרים לי, אני לא מרגיש חרדה. זה לא אומר שאין חרדה, כמובן שאתה לא מרגיש חרדה בגלל שהניתוק מגן עליך מלהרגיש את החרדה הזאת. ברגע שעוצמת הניתוק תרד, אתה תתחיל להרגיש חרדות. הרבה פעמים מהמתאמנים שאני מלווה, אני אומרת להם, כשאני ממש מזהה שזה יושב על חרדה, אני אומרת להם, יום יבוא ופתאום יבוא לך התקף חרדה, לא לדאוג, הכל בסדר. התקף חרדה זה סימן טוב. ואז תמיד הם שולחים לי הודעה שמחה, הם כזה, יואו בר, את לא מבינה, היה לי התקף חרדה עכשיו, את לא מבינה איזה מלחיץ זה היה, אבל איזה כיף. זה סימן שבעצם עוצמת הניתוק יורדת, ואז הגוף, המוח מרשה לנו ונותן לנו להרגיש את החרדה. זה סימן טוב. מה קורה? הרבה פעמים אנשים, בעיקר אנשים שלא מבינים שהם הולכים להרגיש את זה, לא מבינים שזה חלק טוב, שזה סימן טוב, ונבהלים מזה, הם נכנסים עוד יותר ללחץ ולחרדה, זה הופך להיות כדור שלג, הם נכנסים שוב פעם לניתוק. אז מה שקורה, הם בדרך כלל ירגישו ניתוק עם חרדות. אבל המטרה היא בעצם של החרדה, זה להתעמת מולה, לפתור אותה, לטפל בחרדה עצמה, וככה להוריד את עוצמת החרדה. הניתוק כבר ייעלם, ואז אנחנו מטפלים בחרדות. כשמתאמנים באים לעשות איתי תהליך, ואני רואה שזה ממש יושב על חרדות, וברוב המקרים זה יושב על חרדות, אז קודם כל אנחנו מורידים את עוצמת החרדה, כדי לצאת מהניתוק, כדי להעלים את התחושה הראשונה הזאת של הניתוק, ואז אנחנו מתעמתים עם החרדות. ברגע שאנחנו מסיימים להתעמת עם החרדות, כנראה שיגיע אחרי זה איזשהו דכדוך על כל התקופה הזאת, על מה חוויתי, מה היה שם, מה קרה, איך זה קרה לי וכל זה. ולאחר מכן, כנראה תהיה איזושהי הקלה, ואז תהיה עלייה. בדרך כלל אני רואה שאחרי שיש ירידה מאוד מאוד גדולה, יש פתאום איזושהי עלייה, ממש קפיצה גדולה, שיפור מאוד מאוד משמעותי. אז חרדות ברוב התהליכים, לא אצל כולם, כי יש אנשים שעשיתי איתם תהליך, וחלק מזה זה לא היה להרגיש חרדה, כי עשינו תהליך שונה ודיפלנו בזה קצת אחרת, והם עשו דברים קצת אחרת, וזה ישב להם על דברים שונים, כמובן כל אחד והתהליך שלו, ופשוט כשירדה עוצמת הניתוק, לא הגיעו חרדות.
הגיע דכדוך, הגיע מועקה, הגיע מין דיכאון כזה, הגיעו כל מיני תסמינים, אבל לא באו התקפי חרדה, וזה בסדר. אז לא לקחת את זה, תזכרו, לא לקחת דברים כשחור או לבן, זה לא, אם אני לא חווה התקפי חרדה, אז זה אומר שאני עדיין בניתוק, ממש לא. אבל זה גם לא אומר שאם אני חווה התקפי חרדה, אז המצב שלי מדרדר, להפך, זה אומר שזה דווקא טוב יותר, וכרגע נשאר רק לטפל בחרדות, על מנת לצאת מזה לגמרי, ולחזור לחיים שגרתיים ונורמליים. מקווה שזה ענה לכם על השאלה. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז כמובן שתעשו לייק כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ויעזור גם להם. ואתם מוזמנים להשאיר לי כאן תגובות, לשאול, לשתף, אני אשמח לקרוא. אם עדיין לא נרשמתם כמנוי לערוץ, לחצו עכשיו להירשם כמנוי לערוץ, וניפגש בסרטון הבא. ביי!